קצת קלה ונשבת נקבלה לך דודי לקראת קלה ונשבת נקבלה. שלום לכל מי שמפגנים לעצמם שתי דקות על הפרשה באמצע יום שישי. קאט, קיבלת הודעה. מה, בוא נראה, מצחיק, השארתי את הטלפון שם כדי שלא יפריע לי באמצע הדבר תורה. זאת הודעה דחופה. איך אתה יודע שזו הודעה דחופה? הסתכלת לי בטלפון? זה היה דחוף. זה הוא מעבדת חסד. משפחה נתקעה בלי אוכל לשבת, מי יכול לעזור להם? דחוף עם שלוש פי סופית. טוב, ככה, אני מצלם עכשיו. מה? אבל תגיד לו שאנחנו יכולים לעזור. מה להגיד לו עכשיו? אני באמצע לדבר עם הצופים. אז תעזור לו תוך כדי שאתה מדבר עם הצופים. אי אפשר גם וגם. אפשר, תסתכל בקבוצת וואטסאפ של דברי תורה. איך אתה יודע עליה? אתה מוכן להפסיק להציץ לי בטלפון? אני גם בקבוצה הזאת. בכל מקרה, כתוב פה שהקדוש ברוך הוא התגלה לאברהם אבינו, ואז באו אליו אורחים. נראה שהוא הפסיק את המפגש עם הקדוש ברוך הוא כדי לקבל את האורחים. אבל אפשר גם להבין שהוא קיבל את האורחים תוך כדי שהוא מדבר עם הקדוש ברוך הוא. כשאנחנו עושים מעשים טובים, זה המפגש שלנו עם הקדוש ברוך הוא. יופי, אז אתה רואה שאפשר לדבר עם ועדת החסד תוך כדי שאתה אומר דבר תורה. עכשיו הנה אסיר ותגיד לו שאנחנו מכינים לאורז כמו שהוא ביקש. איך אתה יודע מה הוא ביקש? אתה מציץ לי בטלפון. אל תדבר איתי, דבר עם הצופים. אז שנזכה לעשות מעשים טובים ודרכם להיפגש עם מידותיו של השם בעולם. שבת שלום.